יואו. יואו, אופיר. שמע, אחי. אופיר הגמות. שמע, איזה מגעילה. מה? למה ככה? לא יודע. שמע, סתכל את הג'ינג'ית הזאת. אחי, יש לך בעיה עם ג'ינג'יות? יחד מניאק, אחי. שהן קצינות, כן, אחי. נכנסנו לכיתה ב10.3, היה שם ריח הודי ולקחתי אישי. ניסיתי לתאר את הכיתה, זה לא עבד כי הממ"גית מפיצה את כל הריח, אומייגאד. היא קצת נשרפת בשמש, אם תנסה לקנוס אותה לעצנית היא הופכת, קצת ליצנית היא אומרת, אבל מה שלא יודעים זה שאם אתה לא מצדיע לחפש חיילים אחרים. מי זה בא מהקצינה הצעירה? מי זה בא הקצינה הצעירה? חיכה בחוגר, אף אחד לא מופתע, מפחדת מהגזר למרות שהוא על ראשה, הברור כל כך מפחיד. אוי שכחתי, הם לא פה, הם עפו לאמריקה. יש עוד אופיר בסיפור, הוא נכנס קצת באיחור, הוא השלישי בבסיס שזכה להביא לה את הכיס. כנראה היא מצאה את הסגח שאותה אף פעם לא הפיל בפח. היא כל כך לחוצת חתונה, איזה בסה שנשאר לה עוד שנה וחצי. יואו אופיר, את האמת שאת יודעת שאנחנו די אוהבים אותך, שאת אחלה מפקדודה. רצינו לעשות לך איזה, במקום דיס, איזה בית שמביע אהבה ורצון להיות חניכים טובים, אמת לאמיתה, וזהו. מהרגע שנכנסת לכיתה, כל הכיתה ידעה שהיא לגמרי זכתה. ג'ינג'ית עם חיוך שמנסה להסתיר, אבל רק פתח את הפה והצחוק התחיל לשיר. אמנם היית קצת חולה, היית קצת צרודה, ולמרות כל השיחות נזיפה, אופיר, אותך אנחנו אוהבים, אותך מעריכים, לא רוצים להיפרד בחיים. אוהבים אותך קיצון, תמיד פנויה לדוש אם זה עושה לי את היום. הגעת ללא דיסטנס, מרגישים את הקרבה, אולי בלי אותה האמא, אבל כולנו משפחה. משפחתיות. את הגיל השחקים, כל העם יודעים, את החכמה באנשים. אולי את לא חכמית, אולי היית רוצה, אם רק הייתה לי זכות בחירה, היית מפמרית מדהימה. חס וחלילה. מי זה בא מהקצינה הצעירה? מי זה בא מהקצינה הצעירה? מי זה בא מהקצינה הצעירה? מי זה בא מהקצינה הצעירה?